פרק ה. אשירה נא לידידי שירת דודי לכרמו, כרם היה לידידי בקרן בן שמן, ויעזקהו ויסכלהו ויתעהו סורק, ויבן מגדל בתוכו, וגם יקב חצב בו, ויקב לעשות ענבים, ויעש באושים. ועתה יושב ירושלים ואיש יהודה, שפטו נא ביני ובין כרמי. מה לעשות עוד לכרמי ולא עשיתי בו? מדוע קיוויתי לעשות ענבים ויעש באושים? ועתה אודיע נא אתכם את אשר אני עושה לכרמי. הסר מסוכתו והיה לבער, פרוץ גדרו והיה למרמס, ואשיתהו ותה לא יזמר ולא יעדר, ועל השמיר ושייט, ועל העבים אצווה מהמטיר עליו מטר. כי חרם אדוני צבאות בית ישראל, ואיש יהודה נטע שעשועיו, ויקב למשפט, והנה מספח, לצדקה, והנה צעקה. הוי מגיעי בית בבית, שדה ושדה יקריבו עד אפס מקום, והושבתם לבדכם בקרב הארץ. באוזני אדוני צבאות, אם לא בתים רבים לשמה יהיו, גדולים וטובים מאין יושב. כי עשרת צמדי חרם יעשו בת אחד, וזרע חומר יעשה איפה. הוי משכימי בבוקר שחר ירדופו, מאחרי ונשף יין ידליקם, והיה כינור ונבל טוף וחליל ויין משתיהם, ואת פועל אדוני לא יביטו, ומעשה ידיו לא ראו. לכן גלה עמי מבלי דעת, וכבודו מתי רעב, והמונו ציחי צמא. לכן הרחיבה שאול נפשה, ופערה פיה לבלי חוק, וירד הדרה והמונה, ושעונה ועלז בה. ויישח אדם ויישפל איש, ועיני גבוהים תשפלנה. ויגבה אדוני צבאות במשפט, והאל הקדוש נקדש בצדקה. ורעו חבשים כדוברם, וחורבות מחים גרים יאכלו. הוי מושכי העוון בחבלי השווא, וכעבות העגלה חטאה. האומרים ימהר יחישה מעשהו, למען נראה, ותקרב ותבוא עצת קדוש ישראל ונדעה. הוי האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק ומתוק למר. הוי חכמים בעיניהם ונגד פניהם נבונים, הוי גיבורים לשתות יין, ואנשי חיל למסוך שכר. מצדיקי רשע עקב שוחד, וצדקת צדיקים יסירו ממנו. לכן, כאכול קש לשון אש, וחשש להבה ירפה, שורשם כמק יהיה, ופרחם כאבק יעלה, כי מעשו את תורת אדוני צבאות, ואת אמרת קדוש ישראל ניאצו. על כן חרה אף אדוני בעמו, וית ידו עליו, ויקהו וירגזו ההרים, ותהי נבלתם כסוחה בקרב חוצות, בכל זאת לא שב אפו ועוד ידו נטויה. ונשא נס לגויים מרחוק, ושרק לו מקצה הארץ, והנה מהרה קל יבוא. אין עייף ואין כושל בו, לא ינום ולא ישן, ולא נפתח אזור חלציו, ולא ניתח שרוך נעליו. אשר חיציו שנונים, וכל קשתותיו דרוכות, פרסות סוסיו קצר נחשבו, וגלגליו כסופה. שאגה לו כלבי, ישאג ככפירים וינהום ויוחז טרף, ויפליט ואין מציל. וינהום עליו ביום ההוא כנהמת ים, ונבט לארץ והנה חושך, צר ואור חשך בעריפיה.